מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. החובה המוסרית שלנו זה לדאוג קודם כל לזכאי חוק השבות, ואני לא נכנס בכלל לחוק השבות מי הוא יהודי, זה לא מעניין אותי, אתם רואים גם לי אין כיפה, אני אומר מבחינה טכנית, לכו, יש שם 100, כמעט 100,000 איש, כן? ואפילו יותר מזה, יש מאות אלפי אנשים שנמצאים במדינות פוסט סובייטיות, אם זה במולדובה, אם זה בלרוס, אם זה באוקראינה, אם זה ברוסיה, תנסו להעלות אותם. למה מדינת ישראל הולכת בניגוד לכל היגיון, בניגוד לכל צורך, טוב אדוני, רגע, רגע, לא, כי הדיון שלך, אני לא מבינה, אני אשמח לענות לך, הדיון שלך, הכותרת של הדיון שלך, ברשותך, זה מתן אשרות עבודה לאזרחי אוקראינה. כשאת לפני חמש דקות, לא חמש דקות, קצת יותר, את אמרת בעצמך, חצי שעה, את אמרת בעצמך שחצי מהאנשים, כן, אם נהיה פרגמטיים, חצי מתוכם בכלל יישארו במדינת ישראל. אני עוזב רגע את כל הטיעונים סוציולוגים, שזה שאנחנו, המדינה גם ככה שהולכת להיות המדינה הכי צפופה בעולם לפי הנתונים של ה-OECD. אולי זה לפי הפחדים שלך, לא לפי נתונים אמיתיים. זה לא הפחדים שלי, הפחדים שלי שמדינת ישראל זונחת את החובה המוסרית שלה לעזור ליהודים קודם, כן? ויהודים שזכאים... זה לא המקום. סליחה, זה כן, זה כן דיון עקרוני. אנחנו בתוך משכן הכנסת, זה כן דיון עקרוני. לא, לא. אתם חייבים לדבר על זה, יושבים פה נציגי ממשלה, עם כל הכבוד לך, גברתי. עם כל הכבוד לך, אדוני, לא, אתה תעצור, אתה תעצור, עכשיו תקשיב לי טוב, תקשיב לי טוב. אני אשמח להקשיב. תקשיב לי טוב. אתה קורא למדינת ישראל מדינה מוסרית, ואני עם מדינה מוסרית, היא רואה גם את כולם ביחד. אני אשמח רק להכניס לך הערת ביניים, גם מדינת הלאום של העם היהודי. אתה, אדוני, אתה, אדוני, מוזמן לצאת החוצה, ולקחת רמקול, okay. כן, גם מיקרופון מכאן, ולקרוא ולהכריז על מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, נכון, כן, על הכיפק, תעשה את זה גם בחוץ, אף אחד לא יפריע לך.